יופי. שלום, ברוכים הבאים למשחק כדוריד בליגת העל בין עירוני רחובות לאל סמך רמת השרון. נעבור לחלק השחקנים ונתחיל עם האורחים מרמת השרון. מספר 7, קפטן הקבוצה עמית גל. מספר 83, מי בולה. מספר 27, אלף שצ'נקו. מספר 24, נבט חמיד. מספר 16, יוסי פלוביני. מספר 25, ג'נר קרבי. מספר 17, אדם מצליח. מספר 12, אדם צ'אביץ. מספר 26, קל גרע. מספר 77, חן בולרן. מספר 16, מיץ קיסטוביץ. מספר 9, אלון אוטומן. מספר 15, מיליאן בנדוביץ. מספר 23, איתי חסידי. מספר 11, איתי סורפניץ. בן המלך בגלל ילדן בורדוביץ. גם יוחפים, דור שכטר. ונעבור לקבוצת הבית שלנו, עירוני רחובות! מספר אחת, קפטן לקבוצה, אמרתי לארבעים, שאול יצחק! מספר שלוש, בועז נעים! מספר ארבע, מור קרומן! מספר חמש, יאן פרליצה! מספר שש, אסף פאר! מספר שבע, דורן בן סעדון! מספר שמונה, טל אהרונוביץ! מספר 9, איליה מוסינגנקו. מספר 10, רון רובינשטיין. מספר 11, ניקולס קאוביץ'. מספר 12, השוער מילאן קוסטנוביץ'. מספר 14, אופיר כהן, מכונה פיפו. מספר 15, אמיר אייק. מספר 17, שלם אהרוני, שבא מהנוער. מספר 19, ירדן לחמן. מספר 21, אמיר שניידר. מספר 24, אורי נדלר, ו-63 השוער, עוז יצחק. מאמן הקבוצה ג'ו מטטיה, מנהל הקבוצה ג'ו מטטו, ואף הדוחפיסט מיכאל אנדריסיאן. שופטי המשחק יוסי ימיני ועידן פלד. זה המזכירות שלנו קודם. נתן לכולם משחק מאמן והוגן. לא לשכוח שיש לנו פה ספונסר, לומיטו, קפטנים לאירועים באופן מוכן באזור תעשייה של בילו וקריית עקרון. לומיטו הוא שלנו. כל השחקנים של רחובות מוכנים ללומיטו. בהפסקה תהיה גם הגרלה, והילדים יקבלו מנה יפה של סושייה, רחובות, קומבינציה סושי, ושתי מנות של פיצה כפרייה, פיצה משפחתית. וסיימתי את החולה אצל 120, רחובו. המזמן פתוח לכל עורך המשחק, היא הגרה חמה פרידה לאמר וצוטו, ועוד. כל עורך המשחק פתוח לכל. Thank you.
חמש. חמש צהוב.
Thank you.
Thank you.
Hey!
בסדר, נשמה שלי, הכל בסדר. אני חוזר, תן לי, חמש דקות. נו. אוקיי, בסדר. נראה לי עצמו? ברור, אני אשמח. חצי, עוד גם חצי. כן, כן, כן. לא יודעת, תודה. Yeah.
תודה רבה.